ברשות רבותיי היקרים, האהובים, השם אליהם יחיו, יאריכו ימים ושנים, טובות ונעימות וסוף השמחות. השבת, מי ירצה השם, נקרא פרשת שמיני. ויהי ביום השמיני, קרא משה לאהרון ולבניו ולזקני ישראל. שמיני למה? לשבעת ימי המילואים. בגמרא הקדושה נחלקו מתי נברא העולם. גמר ראש השנה. אם בתשרי נברא העולם או בניסן נברא העולם. רבי אליעזר ורבי יהושע. אחד אמר בתשרי נברא העולם. אחד אמר בניסן נברא העולם. בתשרי, כמו שנהגו העולם היום, שראש השנה עושים אותו בתשרי. או בניסן, שבאמת א' ניסן, זה ראש השנה האמיתי. הרבי מלובביץ', זכותו להגן עלינו, מסביר בחסידות, שהגשמיות של העולם אכן נבראה בתשרי. אבל רוחניות של העולם בניסן. ויום א' ניסן הוא יום גדול מאוד. באמת כן הוא. שאם א' ניסן יום גדול מאוד. יש הרבה מהמקובלים, הקדמונים, שכינו אותו יום תיקון הנשמות. אפילו כל מיני נשמות שמזמן הלכו לעולמם ולא נתקנו, כל מיני מרין בישין שעברו עליהם, דברים עדינים שאין הפה יכול לספר, שנתקנים בזמן הזה. לכן גם תשימו לב שאנחנו יוצאים בברכת אילנות בניסן. בשביל אותם נשמות מגולגלות באילנות, בצומח. סתם נשמה באה לכאן בתור אדם. והאדם בא לכאן כמה פעמים בתור אדם. אם זכה, תיקן וישלים עצמו, מוטב. ואם לא, בשלב מסוים מורידים אותו לכאן, מדרגה מתחת. אם רק חסרים לו כמה דברים קטנים, וכמה פעמים כי אדם לא ישלים, אז יבוא בתור דג, דג טהור. למה? שדגים לא צריכים שחיטה, ואספתן מתירתן. לכן ברוב הדגים, קיבלנו מאבא עליו השלום, שיש בהם גלגול של צדיקים, שחסרים מעט כמה בחינות. פרט מעלי השולחן של מצווה, כמו שבת קודש, או סעודת מצווה, הרי זו זכות. לכן אם תשב באולם, ויציאו לך דג או כבד, תיקח דג. כבד, סתם ככה לא מומלץ. מצד הבריאות דווקא הוא כן מומלץ. אבל על פי הקבלה, עדיף להימנע. כתב רבנו ארי שחלק הנפש הבהמית שלה, של הבהמה, בתוקפה וגבורתה שם. זה מוליד טמטום בלב. אישה כן צריכה לעתים אחרי לידה, מדי פעם הוא קצת אנמית, קצת חיזוק. זה כן יועיל. פעם, פעמיים בשנה גם לאיש, לא נורא. אבל בתדירות, ראוי להימנע. מכל מקום, בדג, מגולגלים חלקים יותר מבוררים. אם לא זכה לתקן את עצמו בתור דג, מחזירים אותו עוד פעם בתור עוף. שעוף סימן אחד, מכשיר ומתאר אותו. אם גם בזה לא זכה, חוזר במה דקה, כבש, צון. גם שם לא זכה במה גסה. והכלל,
כי לא יידח, מנו נידח. פירוש, אין מצב שנשמה תחזור למעלה, אם לא סדרה, תקנה וישלימה את כל הבחינות. לכן אמר מרן החידה עליו השלום, שהואיל וכן הדברים, אדם צריך לעשות הכל, להשתדל, להתאמץ, כבר בגלגול הזה, בגוף הזה, במציאות הזו, בסיטואציה הזו, עם המעניות והקשיים שמתמודד איתם, לעשות הכל, לתקן הכל. ולא להשאיר שום פינה, כולל פחים קטנים, כולל פינות קטנות, לאט לאט, בתפילה, בתקווה לארוחות ימים ושנים טובות, אבל לסדר הכל. אם לא זכה בחי, יורד לצומח. יש פן שיביאו אותו בתור עלה, על עץ. ויש פן שיבוא בתור פרי. פעם בתור ירק, פעם בתור גזע, פעם בתור איזה דשא, איזה עשב, פעם איזה קוץ. ואם גם שם לא זכה לתקן בדרכים הידועים לה, יבוא בתור דומם. התגלגל באיזה אבן שחצץ באיזה כביש. פתאום יום אחד החליטו לגרד את הכביש. כי יש שם איזה 20 מיליון אבנים שנגמר התיקון שלהם. כלומר שהניצוץ שמגולגל בהם. אבל אין אחד שיחזור למעלה בלי להשלים כל התיקון שלו. עכשיו ברכת אילנות. מספרים שרבנו אריה הקדוש הלך עם מערכו עליהם השלום, זכותם מגן עלינו, לעשות ברכת אילנות. אנחנו בברכת אילנות מחפשים את הפרחים, מסתכלים בהם, שמחים, מברכים. מה אנחנו רואים? מקסימום כמה עלים יפים, יכולים אולי לדמיין את הצורה של הפירות שיגדלו בעץ. אבל רבנו הרי, שהיו לו עיני בדולח, והיה רואה מסף העולם והצפו, הוא היה רואה את הנשמות שמגולגלות בעלים, בפירות, בפרחים, בגזעים, באילנות. נכנסו לזה פרדס אחד, בקשו רשות מבעל הפרדס להיכנס, לעשות ברכת אילנות. בעל הפרדס חשב, זה ברכה כמו שלנו. טוב, לא יודע זה רבנו, הרי זה דיניין. נכנס רבנו ארי, עשה הברכה, אומר למערכו, אתה רואה כמה אלפים ורבבות של נשמות בעצים האלו מחכים שאני אתקן אותם? הנה בדולח של האריזל. ברך בכובד ראש, עם ההכנה הראויה, בכוונות הנכונות. הודו לבעל הפרדס והלכו. עברה שנה. חזרו פעם לבעל הפרדס, בקש רשות לברך. אבל הם הסתלקו מכאן. מה קרה? למה אתה ככה מדבר? שנה שעברה לא יודע מה עשיתם. יצאתם מכאן, לא נשאר עלי ירוק אחד. מה שאמר רבנו ארי. יש שם מאות אלפים של חלקי נשמות מחכים לתיקון, הרימו את כולם, טיסה אחת, טיסי את כולם. אתה מבין שיש כאן נקודה מהותית. כלומר, בכל חלק בבריאה יש ניצוץ אלוקי, שהוא חלק נשמה מסוים שמגולגל בו. עבודה שלנו לברר אותו ולתקן אותו. זה גם תשובה לבני אדם שמתמודדים עם קשיים. עוד לא הכרתי אדם ביקום שלא מתמודד עם קשיים. יש מצב אחר שאנשים מנסים לברוח מהמציאות. אבל האמת,
אי אפשר לברוח מהתמודדות. מי שבורח מהתמודדות קטנה, תבוא התמודדות גדולה, 10 ידות. לפעמים יש בעיה לבן בבית הספר, תלמוד תורה. יש בעיה לבת בבית ספר. מה הפתרון הראשון? אומרים ככה, טוב, בוא נעביר את הבית ספר. נעביר את הכיתה. זה אותו אותו הכי חמורה. זה סוג של בריחה. אם הילד יתנסה בכיתה הזו, עם מורה כזה, מסוג חברים כאלו, ב-99% לא יהיה פתרון הכי קטן במעבר כיתה. או מעבר בית ספר. אולי הבעיה רק תחריף ותעמיק. ילדים כאלו שהורים שלהם לכל דבר מוצאים מיד כוח בזרוע ופתרון, הם יוצאים מתוסכלים ואומללים. חותכים להם את הכנפיים של ההצלחה בחיים. כי ההתמודדות שלנו עם הקשיים היא זו שמחדדת ומחזקת ומעצימה את הכנפיים של החיים שלנו. כשהקדוש ברוך הוא ניגש לברוא את העולם, הוא ניגש, השתבח שמו לעד, עם הרבה הרבה הכנה. קודשי בריך הוא הסתכל באורייתא וברא עלמא. הוא ברא את העולם מתוך התבוננות עמוקה בתורה הקדושה. יצירת כפיו חמודה גנוזה לפניו התברכת תקיעה דורות קודם שנברא העולם. ואמר, נעשה אדם. אבל אחרי שיהיה כל העולם מוכן. שהוא יהיה כמלך בגדוד. מלך בעולם. ועשה 4 מלכים. אריה שור מלך החיות. שור מלך הבהמות. נשר מלך העופות. ואדם מלך בריאה כולה. יצר אותו מלך על הכל. הטיל אימתו וחיטתו על כל העמים. על כל חלקי הבריאה. ורק הוסיף לו משפט. כמו תראה, זה עולם גדול עשיתי לפניך. תן דעתך שלא תקלקל ותחריב את עולמי. תן דעתך שלא תקלקל ותחריב את עולמי. כלומר, מעשי האדם בונים, מעשיו מחריבים. מעשיו מחברים, מעשיו מפרידים. מעשיו מקרבים, מעשיו מרחקים. הכל מאדם. ולכן ראש חודש ניסן הוא יום גדול מאוד. ובכלל העבודה של ברכת אילנות סביב אותו עניין. של תיקון הנשמות. של המהות הגדולה של השליחות שלהם בעולם. ולכן נקודה מרכזית שצריכה לשבת בראש מעיינינו, בהיותנו חיים כאן בעל מעדין, והיא אמורה להיות נקודה מרכזית ומוליכה, ומרכזית מאוד, בעניין גדול ביקום או בבריאה כולה, זה ידיעת השליחות שלנו בעולם. שלא לפספס את המטרה. וכמה שהאדם יהיה יותר דבק במטרה, הרווח כולו שלו. בדבר הזה, יצר הרע, בעל דבר, חוגג כפול. הוא ייתן לאדם לעשות הכל, רק לא את השליחות שלו.
מי שהשליחות שלו כאן בלימוד תורה, הוא ייתן לו כל היום להיות תרות בצדקה וחסד, רק לא ילמוד תורה. ומי שהשליחות שלו בצדקה וחסד, הוא ייתן לו ללמוד 24 שעות, 7 ימים בשבוע. הוא ייתן לו את כל המתיקות שבעולם של גן עדן בלימוד תורה, רק בשביל שהוא לא ייגע בחסד. וכן זה הדרך. בתור בני אדם שמגיעים עד הסיר ועד הצלחת ונמנעים מלהשיבה אל פיהם. זו שאלה, כבר הגעת לצלחת, נצל את הזמן. אבל פה הנקודה. וביתר דיוק, עסך הדעת. דרכו של יצר הרע, להסיח דעתו של האדם מהשליחות שלשמה הוא בא לעולם. שהוא כבר עוסק בדבר תכליתי, מיד יפזר את המוח שלו. לאישה, יש שליחות של אישה בעולם. היא לא צריכה להיות איש. לאיש, יש שליחות של איש. הוא לא צריך להיות אישה. הם צריכים דווקא להשלים אחד את השני. ההשלמה הזאת תבוא לידי ביטוי במציאות של חיים מאושרים. חיים מאושרים זה לא חיים ללא קשיים, כי אין חיים בלא קשיים. זה חיים עם התמודדות נכונה ועם מבט נכון על החיים. וכאן הנקודה. ויהי ביום השמיני. אחרי מה בא היום השמיני הזה? אחרי 7 ימים של הכנה. הכלל, ככל שההכנה של האדם תהיה גדולה יותר, ההשגה שלו תהיה בהתאם. העולם אומר, לפי הכלים יבוא השפע. ויהי ביום השמיני, בגמרא שבת פ"ז עמוד ב', למדו שאותו יום היה ראש חודש בניסן. וכמו שבכ"ה באלול נברא העולם, כלומר, כ"ה באלול היה היום הראשון, כ"ו ביום השני, אחר כך כ"ז היום השלישי, כ"ח היום הרביעי, כ"ט היום החמישי, אחר כך הגיע כאן היום השישי, ביום השביעי ראש חודש למד, א', שכל יום הקדוש ברוך הוא בנה, ברא, יצר, שכלל עוד חלק בבריאה, עד שהגיע יום השישי והעמיד את האדם גם בעבודה של המשכן. שהמשכן במהות שלו בא לתקן את מה שנעשה בחטא צדת. חטא צדת גרם לפירוד נורא בין העליונים לתחתונים. הוא גרם לשבר ולפרק את כל הצינורות של השפע, שממשיכים שפע ואור וחיות מהעולמות העליונים עד התחתונים. כלשון השלה הקדוש בשני לוחות הברית שם, בפרשת תרומה, שמתחילה ברא הקדוש ברוך הוא את העולם, עליונים כנגד עליונים, תחתונים כנגד תחתונים, כולו מכוון, שהיה הכל כלול מהכל. אבל חטא האדם הראשון באותו חטא נורא, יש להם תערובת של חווה עם הנחש, עם כמה בעיות קשות, ומשם נוצר ניתוק גדול. חשבו שאולי יבוא הדורות ויתקנו את המעוות, אבל כלשון מדרש רבה וגם דעת זקנים, שהדורות היו מכעיסין ובאין,
הם הגדילו את הקרע. הגיעו למתן תורה, אולי קודם לכן, של המדרש, התשובה המצרים בימי אברהם, 20 דורות, שמתוכם 7 דורות במיוחד, שגרמו לסילוק השכינה, מהארץ לרקי הראשון זה אדם, אחר כך קין, לרקי השני, והלאה, לרקי השלישי, רביעי, עד לרקי השביעי. בא אברהם והוריד את השכינה לרקי השישי, בא יצחק הוריד אותה לרקי החמישי, אברהם תיקן גם עבודה זרה. איזה עבודה זרה? ששמעו לכל הנחש, עבודה זרה. גילוי הראיות, שהייתה עסוקה של הנחש, תסק עם חווה, אישיאני, אישיאני, של נישואין, מלמד שבא על חווה וטיל בכבדה את זיני מסעבותה. אחר כך, גם שפרו דמים שנגזר מיטה על העולם. בא אברהם קיבל עליו ותקן את העבודה זרה ופרסם את האמונה בהשם. והגדיל כבודו התברך ביתר שאת. מעל טעם ודעת. בא והוריד השכינה הרקיע השישי. בא יצחק קיבל עליו שפיכות דמים. פשט צבור על גבי המזבח. ובזה... ובעבודת התפילה שלו, בקדושה, גבורה די קדושה, שהיא עבודה של תפילה בהתגברות גדולה, קדושה יתרה, הוריד השכינה לרקיע החמישי. אחר כך, בא יעקב, בקדושה העצומה שלו, כוחי וראשית אני, בן 84, טיפה ראשונה, באשתו שלו, בלי שום טעות, בלי שום תקלה, בלי שום חימום מיותר, משום מסך הדעת, זה לא נתפס. והוריד את השכינה לרקיע הרביעי. אחר כך בא לוי בנו, כמו שכתב הרמב״ם, שיעקב הבדיל את לוי מן האורוש. והוריד את השכינה לרקיע השלישי. אחר כך בא קהת בנו, המשיך בדרך אבותיו. מעולם לא פסקה ישיבה מאבותינו, כל שנה רמב״ם שם. אז הורידה אותה לרקיע השני. בא עמרם בנו, הורידה לרקיע הראשון. בא משה, והורידה לארץ. ועדיין היו פערים, ושם בעבודת המשכן גילה הקדוש ברוך הוא למשה. את כל הכוונות של בריאת העולם מעיקרו. איך לתקן העולם במלכות שדי, שאמר לעולמו די. איך להשלים את כל החוסרים של בריאת העולם. איך לתקן את כל החלקים המעוותים, ואיך להשלים את הכוונה של הבריאה לתכלית הכוונה שבשבילה נברא העולם. ולכן 7 ימים ראשונים, 7, מהר"ל כותב, הוא שלמות הטבע. 6, יסוד הטבע. 7, שלמות הטבע, ו8 מעל הטבע. 7 ימים, משה רבנו שימש. למה? כדי להמשיך את האור חזרה אל הכלים. כנגד 7 ימים בשבוע, כנגד 6,000 שנה והעולם, וזה 6,000 בבחינה של החול, באלף השביעי ובחינת שבת, כנגדם 7 ימים. כתוב ברבנו ארי בשער הליקוטים בשלח, סוף מאמר הנשמה, ששבע, הוא שבע בחינות שבקיום העולם, בחינה של יום ראשון, של האלף הראשון, בחינה של יום שני, עם האלף השני, יום שלישי, עם האלף השלישי, האלף השישי, עם היום השישי, והאלף השישי, האלף השביעי, ויום השביעי ועוד. לכן דווקא משה, שהיה גבורה די קדושה, יכל ליצור את החיבור הזה, בהם 7 ימי המילואים. הם 7 ימי המילואים. ומשה מחזיר את כל העולם במציאות המשכן לרגע הראשון, לבחינה הראשונה של העולם בבריאת העולם. ואחרי שמשלים כל 7 בחינות, לכן הוא שימש בכהונה 7 ימים ראשונים. והיא ביום השמיני,
שהוא היה ראש חודש בניסן. והיא ביום השמיני, עומד משה רבנו, מכניס את אהרון הכהן, אומר רש"י הקדוש, והיא ביום השמיני, שמיני למילואים, וראש חודש ניסן, שהוקם המשכן בו ביום. אז מה עשה משה רבנו? אחרי שבעה ימים, שבכל יום משה רבנו מתקן בבחינה של יום אחד מהבריאה, של אלף אחד מהבריאה כולה, ומחבר את כל הצינורות שנתקו, את כל הצינורות שנשתברו, את כל הבריכות, להריק ולהשפיע שפע מהבריכות העליונות, ומהמקור העליון של כל שפע, עד לעולם הזה ולנקודה התחתית שלו, ולהשלים את העולם על כל רובדיו. אז מגיע היום השמיני, שהוא היום הראשון לשימוש של אהרון הכהן. פה משה מתחיל להכניס את אהרון. הוא אמר את הגמרא הקדושה תנא, אותו היום נטל 10 עטרות. 10 דברים מפוארים קרו בו ביום. מה קרה באותו היום? יום גדול מאוד, יום א' בניסן. ראשון למעשה בראשית. כאן אנחנו מתחברים למה שאמרנו מקודם, שנחלקו בגמרא, מתי נברא העולם? בתשרי או בניסן? באמת, בשתיהם יש בחינה של בריאה. פה בחינה גשמיות של העולם, ופה יש רוחניות של העולם. וכאמור שמשה בא לתקן בתיקונים רוחניים את מה שנפגם בחטא עץ הדעת. נטל 10 עטרות, ראשון למעשה בראשית, ראשון לנשיאים, מינוי של הנשיאים. כתוב בזוהר, יראי שייתקן, כולה עמה ייתקן. להבדיל, אבותינו אומרים, אתה רוצה לבדוק דג, לבדוק את הדג, לבדוק אותו מהראש. יש דג נראה מאוד מאוד יפה, גדול, שמן, בשרני, תבדוק אותו מהראש. אם הראש שלו מריח טוב, כולו טוב. אם הוא נראה מאוד מאוד יפה, אבל הראש מסריח, כולו מסריח, מקולקל, אל תיגע בו. שהראשים של העם מתוקנים, גם העם מתוקנים. לכן צריך תמיד להתפלל שיהיה ראש טוב. ראש טוב שיודע את השליחות של העולם ולהביא אותו למקום טוב. הנשיאים עשו את זה בצורה הכי מכובדת שבעולם. אחר כך ראשון לכהונה, ראשון לעבודה, ראשון לירידת האש. בגמרא הקדושה, יומה, אולי כף א', כף עמוד ב', כף א', שם. גמרא אומרת דבר נפלא מאוד. אותו רגע ירד האש, ירדה האש במשכן. מאז עד היום האחרון של הבית הראשון. זה אומר, המשכן, אחר כך סימן נשגב. נוב, שילה, גבעון, בית עולמים. ארבע מקומות שעוד השכינה גלתה, שהיה משכן, בית עולמים זה מקדש שעשה שלמה. יש כאן אולי 800, אולי קרוב ל-1,000 שנים, שהייתה מציאות מעניינת. הייתה יורדת אש מהשמיים, ואוכלת את הקורבנות. אש מהשמיים אוכלת קורבן. אדם מביא קורבן לפני השם. אם עשה תשובה שלמה, יורדת אש בצורה של אריה. היה מלאך קדוש. וכולם רואים אריה דרביע הקורבנים. אריה שרובץ על הקורבן. ואם לא זכה אדם לעשות תשובה שלמה, אז יורדת אש.
אבל צורה של כלב חוץ מהכבוד. זה כאילו סתרה אחרה. זה, כולם יודעים שהקורבן שלו לא יתקבל. כי קורבן, לשון קרבה, לשון התקרבות. להתקרב להשם. תכלית הקורבן, לקרב את האדם. שהנביא הוכיח את עם ישראל, אמר להם, אבונותיהם היו מבדילים בינם לבין אלוהיהם. שאבונות מהווים חציצה ומחיצה בין האדם לשכינה. אבל תכף ששרים האבונות, שרים המחיצות, שרים המחיצות, נמשכים השפעות חדשות. כי אף פעם אין מניעה מהקדוש ברוך הוא בשפע היורד. תמיד הקדוש ברוך מריק שפע. לא תמיד זה מגיע לאדם, אבל השפע תמיד יורד. זה הסוד שאמר שם, בורות נשברים השלו יחילו מהמים. תמיד יורד שפע, אדם אתה לא מקבל, תדעו כנראה יש פיצוץ בצינור. פעם אמרו לי, בבית, לפני פסח, נשים יד שמנקים חלונות, טוב, אני רואה הצינור הזה, פתוח, ולא מוציא מים. מסתכל, אני רואה שיש איזה 20 חורים במהלך הצינור. אין לו תקנה, הוא מוציא הרבה מים, אבל אף לשמיים. מה צריך לעשות? לקנות צינור חדש. צינור שלם. עכשיו פתאום תראה איזה זרנוק של מים. אתה רואה? המים לעולם יורדים. השאלה, אם מגיעים ליעד או לא מגיעים. אם מגיעים ליעד, סימן שהצינור שלם. אם לא מגיע, סימן שיש חור בצינור. כי השם יתברך תמיד מריק על האדם שפע. חוכמה, בינה, שמחה, פרנסה, קדושה, ברכה, שפע. לא תמיד זה מגיע לאדם, כי יש חורים בצינור. לכן אדם צריך להתפעל כל הזמן שלא יחטא. שלא ייפול לידי חטא. שלא ייפול לידי אבון. שלא ייפול למקומות אפלים. לא כדאי. כי הנזק של המבואות האפלים הוא גדול מאוד. יש אבונות שעניין של כמה דקות, אבל צריך הרבה הרבה שנים לחפר עליהם. וכן אשרי אדם שלא מתעסק עם זה. בית שני, יהיו הרבה מעלות, אבל כבר לא הייתה את אותה אש. חמישה דברים חסרו בבית שני, שלא היו בבית שני, והיו בבית ראשון, והיו במשכן. אחד מהם זה האש. בבית שני הייתה רק אש של מטה, לא היה אש של מעלה. אש של מעלה כבר לא ירדה. רוח הקודש כבר לא שימשה שם. כי לפי הכלים יבוא השפע. כלים זקים יתגלה בהם אור עליון. בתרגום יונתן אומר כאן דבר נפלא מאוד. זה הדבר. כמו יאמר משה, בפסוק ו', זה הדבר שציווה אדוני תעשו, ויראה עליכם כבוד אדוני. אומר תרגום יונתן, ואמר משה, דן פתגמה, זה הדבר, תעשו. כלומר, תעבירו את יצר הרע מלבכם, ומיד יתגלה עליכם כבוד השם. תורת כהן היא מוסיף. אמר להם משה לישראל, אותו יצר הרע תעבירו מלבכם, ותהיו כולכם בעירה אחת, ובעצה אחת לשרת לפני המקום. כלומר, לסלק כל דעות עקומות וקודמות מהנפש. לסלק כל דעות קדומות. אומר תרגום יונתן, אמר להם משה לישראל, אותו יצר הרע תעבירו מלבכם,
ותהיה כולכם ביראה אחת. שום דעות קדומות. איש אחד בלב אחד. כמו שאף אחד לא חולק על מציאות השמש בצהריים, וכל העולם מסכימים בדעה אחת בזה, אותו דבר, דעה אחת עם השם יתברך. כשם שהוא הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו יחידי בעולם, כך תהיה עבודתכם מיוחדת לפניו, שנאמר ומלתם את עורלת לבבכם. מפני מה? מה זה עורלת הלב? עורלת הלב זה מה שנקרא אצלנו אטימות הלב. אטימות הלב זה סתימות גדולה. למה נמצאת הסתימות הזאת? למה הסתימות הזאת נמצאת? עוד פעם חוזרים לאותה נקודה. בשביל החטאים. שם, כבר הזכרנו זה כמה פעמים בעבר. גמרא קידושין כף. כיוון, אומרת הגמרא שם, כיוון שעבר אדם עבירה ושנה בה, הוא הותר לו. שאומרת הגמרא, הותר לו סלקת העתך? אסור. אסור לחלל שבת, מה פתאום הותר לו? אסור לגוע בנידה, מה פתאום הותר לו? אומרת הגמרא, אלא אימא נעשית לו כיתר, מה הפירוש? הסבירה בעטרת ראשנו, משנה רבנו יששכר, ראש הישיבה. זכר צדיקים, קדשים לברכה. אמר כך. פעם ראשונה שאדם חוטא, לכאורה לא נעשה כלום. רק נעשה מציאות אחת, אטימות הלב. שנאטם הלב, נעלם ההרגש הרוחני. שנעלם ההרגש הרוחני, מפה כבר אין שאלה על כל מה, כל מה שיקרה. אז באמת מה קורה בפעם ראשונה שאדם חוטא? אטימות הלב. למה הדבר דומה? זה דומה כמו בניין גדול, מפואר, רחב ידיים, ממוזג, מרחיב את הדעת, מרחיב את הלב, משוכלל מאוד, עם השכלולים הכי גדולים שבעולם. אבל הבניין הזה יש לו בעיה. בילד אחד שיחק, בארון החשמל, וקפיץ את השלטר, את הפחת. כשהראשי נופל, אין זרם. מדרגות חשמליות לא פועלות, מעליות לא עובדות, מזגנים לא עובדים, אור לא דולק, שום תקע חשמל לא נותן שירות. תגיד, הילד הזה שבר את המנורות? מה, הוא שבר את המדרגות? הוא שבר את המעלית? מה, הוא שבר את המזגנים? הוא ניפץ אותם? לא, הוא לא עשה כלום. מה הוא עשה? הוא רק גרם שלא יהיה זרם במערכת. ברגע שאין זרם, עכשיו כל אחד יכול לגוע בחוץ, אפילו בידיים, באצבעות, בשיניים. מה שתרצה אתה יכול לעשות שם. אפילו עם מספריים, קטה, תחיל לחתוך את החוטים. לפני כן, שיש זרם, מי שיתקרב ייגע, ברמינה יתחשמל. אותו דבר. שאור השם מאיר ובוקע בליבו ונפשו של האדם, אף אחד לא יכול להתקרב. מי שיגע שם, מרמינן, סקול יסתכל או ירו, ירא. ויש מצב אחר. שיש איזה שטות, נופל השלטר, נוצר אטימות הלב. אטימות הלב נעלם מהרגש הרוחני, נעלם מהרגש, מפה כבר הוא לא הרגיש כלום. לפעמים, אתה הולך לרופא שיניים, עובר איזה טיפול, עושה הרדמה, לפעמים הרדמה עדינה, לפעמים הרדמה כזאת אגרסיבית, מרדימה לך איזה חצי פה, אתה מרגיש שש שעות, מקום רדום, אומר לך, שמע, תיזהר, לא לנשוך את עצמך, זה לא מרגיש, פתאום אחר כך תראה כל דם, הכל בקעים בקעים, לפעמים כך הרבה חודשים להחלים מזה, כי אדם היה לא זהיר, חבל בעצמו. אבל לא חבל בעצמו, כי הוא לא הרגיש. למה? כי המקום היה רדום. לפעמים עושים איזה בדיקה דם,
עושים איזה משחה שקצת עושה איזה מעין, איזה דוגמית של איזה מעין, איזה הרדמה קטנה ככה, זה הלחשה למקום. הכל משורש אחד. אז ככל שאדם טהור יותר, טהור קרים מן החטא, ממשיכים עליו יותר מציאות ואפשרות להתקדש. אור השם יותר מתגלה בתוכו. וזה אחד ההבדלים המהותיים שהיה בין בית ראשון לבית שני. שבמשכן, אחר כך בנוב, בשילו, בגבעון, אחר כך במקדש הראשון בבית עולמים, הייתה של מעלה מסייעת. היו רואים, בעיני בשר, אופ, ירידת האש. היו רואים זה מלאך, אם זה אוריאל, אריה, או ברמינן וכולי כלב. וזה היה בהירות גדולה מאוד. לכן גם ההשגה שלהם הייתה בהתאם. כי לא היה חציצה ומחיצה בינם לבין השכינה. לכן גם ככה אמר תרגום מנתן. וככה משה מחדד ומוסיף את תורת כהנים. ומלתם את עולת לבבכם. כלומר, כמו שהקדוש ברוך הוא יחידי בעולם, כתב עבודתכם מיוחדת לפניו. למה? להיות כולם בעירה אחת ובעצה אחת לשרת לפני המקום. שנאמר, ומלתם את עולת לבבכם. מפני מה? כי אדוני אלוהיכם הוא אלוהי האלוהים ואדוני אדונים. עשיתם כן? ניקיתם את הלב מכל הדעות הקדומות, מכל הדברים שהם הפך דעת השם יתברך. אתם הולכים באמת למקום נכון, מיד ויראה עליכם כבוד אדוני. ולכן אשרי מי שמבין את הזכות הגדולה הזאת לסבוח את היצר הרע. ומלתם את עולת לבבכם. ואז משה אומר להם, והיא ביום השמיני, שהוא ראש חודש בניסן, שהוא קם המשכן בו ביום, האמת, מכסלב כבר היה מוכן. גמרא אומרת, היו מקימים והיה נופל, מקימים ונופל. אז הם נכנסו למשבר גדול. הם חשבו שהקדוש ברוך הוא לא רוצה אותם. הקדוש ברוך הוא מאס בהם. ולא מחל להם על אבון העגל, ולא מוכן להשלים איתם, להתפייס, ולעשות סולחה איתם, ולקרב אותם. והיה צער גדול מאוד. בואו צא משה רבנו. משה רבנו הסתכל, אמר להם, לא נצריך אלא לברכה. יהי רצון שתשרה שכינה במעשה ידיכם. ואז אמר, פסוק והינו עם, והינו עם אדוני אלוהינו עלינו, ומעשינו כהנו וכו'. ואז הוא קם המשכן. משה רק נגע בעצים, עמדו מעליהם. אתה לומד מכאן דבר אחד. למה אצל משה זה עמד מיד, והם העמידו בכל הכוח, ועשו סמוכות, עשו יסודות, ומבנה חזק מאוד, כלום לא עזר. כי שם היה קצת טעם של חטא. עוד נשאר איזה טעם של חטא העגל. להבדיל כמו סיר מלא עופות משובחים. אבל בטעות נשפח שם איזה כפית של נפט. גם אם זה לא רעל הסיר, אבל הריח והטעם של הנפט הוא חזק מאוד. אז יכול להיות שהמראה של הסיר מאוד יפה. המראה של האוכל מאוד יפה. שובה לב, אבל הטעם עושה את שלו. הטעם עושה את שלו. משה נקי וטהור. לא היה שם. לא היה בו שום מציאות של דבר. אחרי מי שלא נגוע בשום סך שחט, יכול להקים את המשכן. המשכן זה לא רק הוראה כללית, זה גם הוראה פרטית לעבודת המשכן הפרטי של האדם. אם זה בניין הנפש שלו, ואם זה בניין הבית שלו. כל תכלית הזוגיות זה להשרות את השכינה בעולם.
ולכן אמרו בגמרא, כל הנושא אישה לשום נוי, או לשום ממון, או לשום דבר אחר, חס ושלום, אביין לבנים, אבל שאינם מעוגנים. כי התכלית בכוונה של הנישואין זה, להמשיך את קודשא בריך הוא שכינתה לעולם בשלמות, ולהביא את העולם למקום נפלא ואדיר. אחר כך, היום הזה ראש חודש ניסן, אז ראשון למעשה בראשית, ראשון לנשיאים, ראשון לכהונה, שכל העבודה של הכהנים זה לגשר בין הפערים, לחבר בין השכינה ובין עם. גם הדעה שהיה בא לפני הכהן, היה מקרב אותו, מלא עליו בחמלה, מדריך אותו דרך עבודה נכונה, מסביר דרך השם מהי וכיצד היא מתנהלת. אחר כך ראשון לעבודה, עבודת הקורבנות. היום אין לנו קורבנות, אבל נשלמה פרים שפתנו. תמידין כסדרן ומוספין כנחתן. תמיד של שחר, תפילת שחרית כנגדו. תמיד שבין הארבעים שחרי צהריים תפילת המנחה. איברין ופדרין, חלקים פנימיים של הקורבנות שהיו נאכלים כל הלילה על גבי המזבח, כנגדם תפילת ערבית מחילה. ושאר הקורבנות על ידי לימוד תורה. שאנחנו לומדים זאת תורת החטאת. לומדים, עניינים של קורבן החטאת, לכפר על החטא. תראו בשולחן ערוך סימן א', עניין הקורבנות. שהיו הפוסקים שם באריכות, גם רבי חיים פלאג'י בלב חיים ועוד. כתבו בזה הרבה מאוד. יש סידורים שיש שם נוסח. בכל אחד מהאזור מקומן, יהיה רצון שיחשב לך כאילו יקרבנו קורבן, יחטאת ותרצם ברחמך הרבים. כי יקרבנו קורבן עולה וכו', ותרצם ברחמך הרבים, וכן זה הדרך. כשלומדים את ההלכות של הקורבנות, את העבודה הזאת זה עצמו מזבח כפרה. אחר כך הראשון לירידת אש, הראשון לאכילת קודשים, שהכהנים אוכלים ובעלים מתכפרים. ראשון לאכילת קודשים, אחר כך ראשון לשכון שרת השכינה. אחרי מה? אחרי הניתוק הגדול שהיה מעץ הדעת. שהם הקימו את המשכן והיה נופל, מה הם הבינו? שהם לא רוצים לחזור לשרות כאן. כל מה שעבדנו, יגענו לריק. עבדנו סתם. עבדנו לחינם. נכנסו למשבר גדול. משה רבנו משמש שבעה ימים בכהונה, וראית, הקדוש ברוך הוא לא משאיר שכינה בעולם, במשכן. סימן שהוא לא מוכן לקבל אותנו. סימן שהוא לא מוכן לנו. ובצער גדול. ראשון השרת שכינה. חזרה השכינה לשכון בעולם כבתחילה. כלומר, כמו המטרה של ראשית הבריאה. שנתאבה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים. איך אמר הנביא? כה אמר אדוני, השמיים כיסאי, והארץ אדום רגלי. יש כיסא ויש אדום לרגליים. כיסא נועד לישיבה, יושבים עליו. אדום, מתקן שמניחים עליו את הרגליים. כביכול אומר הקדוש ברוך הוא, השמיים כיסאי, כביכול בית מושבי. אבל והארץ, אדום רגליי.
זה הדור רגליי. זה מתקן לרגליים שלי. כלומר, חיבור מבטא, מסמל חיבור מהותי של עליונים ותחתונים. חטא הצדד עשה פירוט גדול. קיצץ וחתך לגזרים את כל החלקים שהם מחוברים. ניפץ וניטץ הכל. עבודה של הרבה הרבה שנים. עד העבודה הגדולה והמרכזית של משה רבנו עם דור המדבר, דור דעה, להחזיר את השכינה לשכון כבתחילה. אחרי השראה השכינה, ראשון לברך את ישראל. תמיד ברכה מלשון ההברכה, המשכה. אחרי שהשכינה שורה, אפשר לברך. יש כלי, אפשר למלא אותו בשפע. זה גם מורה לאדם. לכן אבותינו, היה להם דרך מעניינת. תמיד שהיו מנסים להשיג משהו ולא השיגו, אף פעם לא תלו את זה באחרים. אמרו זה בגלל פלוני, אלמוני, עין הרע. אף פעם אתם רוצים שהשטות הזאת לא היה להם. היו אומרים, חטאתי, עוויתי, פשעתי. אני עשיתי, אני אשא, אני אסבול ואמלט. הם הבינו שכל שפע שנמנע מהאדם, פעם זה זיווג, פעם זה בנים, פעם הבנה ביחד, זוג יכולים לחיות הרבה זמן, הרבה שנים, כל הזמן יש מריבות. אתה אומר, אולי חסר ביניהם משהו. אתה רואה שיש אהבת אמת. זה נראה לך תרתי דה סתרי. ויש עוד איזה פגם, איזה חטות נאורים שמפריעים. יש איזה מזיק שעוד לא תוקן. מאיזה מעשים של שטות שהיו נערים, צעירים, עשו כמה טעויות. ויש דברים עדינים מאוד. לכן ששכינה שורה, זה יבוא ידי ביטוי בהרבה שלווה. בית ששכינה שורה בו זה בית תמיד שלב. בית ששכינה שורה בו, הוא תמיד יהיה רגוע. הוא יבשר שלווה. אתה נכנס לבית כזה, אתה לא רוצה לעשות ממנו. יש אנשים שעצם דריכת רגל ב-400 מולידים שלווה. יש כאלו שרק הכניסה ל-400 שלהם מוליד כעס, רוגז ועצבים. למה? פה יש השראת שכינה, פה יש השראת הקליפות. כמה שאדם יהיה נקי יותר, טהור יותר, הכל ידבר בעד עצמו. ראשון, איסור במות. וראשון לחודשים. ראש חודש ניסן, ראש לכל החודשים. אז מה זה יום השמיני? הוא שמיני למילואים. כלומר, אחרי 7 ימים שמשה רבנו עובד קשה לחבר את כל החוטים שנפגעו, את כל הצינורות שנתקלקלו, אפשר לראות את זה בעריכות בשלה הקדוש תרומה, בא משה רבנו ועובד קשה לחבר הכל, מגיע יום השמיני שהוא יום ראשון בחודש ניסן, וראשון ל10 דברים, והוא ראשון לשימוש של אהרון הכהן בכהונה גדולה. נטל 10 עטרות השנויות בסדר עולם. ואז קרא משה לאהרון ולבניו ולזקני ישראל. אומר רש"י הקדוש, דבר מאוד מעניין. קרא משה לזקני ישראל, למה? להשמיעם שלפי הדיבור אהרון נכנס. הוא משמש בכהונה גדולה. ולא יאמרו מאליו נכנס. מאז ומעולם היו קנטרנים. היו דברנים. אומרת הגמרא הקדושה כשם שאדם צריך לצאת ידי שמיים.
ככה צריך לצאת ידי הבריות. אסר ממחה הקשות, נכון, הרחק ממחה, נכון, הקשות פה, הרחק ממחה הקשות פה, לזוז שפתיים, אסר ממחה, אסר ממחה הקשות פה, לזוז שפתיים, הרחק ממחה. כשם שמצווה לצאת ידי שמיים, צריך לצאת ידי הבריות. וידע משה שיש כאן תרנים. יש כאלו שתמיד יחפשו למצוא את המום. כמו אותו זבוב. יש כאלו שיש להם גלגול של זבוב. מה הגרירות בזבוב? יש קליפה נורא שנקראת זבוב. קליפה של האמן, המלאק, ערב רב, יצרה, כל אלו באים בידי ביטוי בזבוב. למה? אדם מתקלח, חפף את הראש שלו מסבון טוב, מליפה כל הגוף, כולו נקי, מבריק, מצוחצח, סטרילי. הזבוב לא רואה את כל החלק הנקי, רק ימצא את זה פצע, ייגע בדיוק במילימטר של הדם או הדלקת או זה, מקום עדין. יש אוף אחד מאוד קשה. קרו לו רע. הוא היה, הוא רע, הוא דיה. מה הבעיה? אוף תמה. אמר רבה, למה אוף תמה? הגמרא אומרת, שהוא עומד בבבל ורואה נבלה שבארץ ישראל. מבבל עד ארץ ישראל הוא רואה, כזה מרחק גדול, ומה הוא רואה בכל ארץ ישראל? את הנבלה. זהו, זה מה שבכל ארץ ישראל, בכל ארץ ישראל יש רק נבלה? אין שום דבר טוב? תראה כמה אנשים יפים יש, אנשים טובים, עושים צדקות, עושים חסדים, מטבעים עם העולם, עם הבריאות, תראה כמה דברים יפים, כמה בניינים יפים יש, כמה הבריאה יפה, הוא לא רואה כלום מהעוף הזה, הוא רואה כזה נבלה, שרועה בזה צד בכביש. יש אנשים יש להם אותו גלגול. הם לא רואים שום דבר טוב, רק זה חלק רע שהשתרבב. וזה לא טוב. אז גם שם, משה רבנו מיד ראה ברוח קודשו, שהוא קורא לאהרון, ואני אגיד, ראית? מקרוב לצלחת, מקבל. אותו קטנות המוחין גם היה נפל כורח. אמרות שהיה מתואן אהרון, רוסי נדרין, היה גבר רבה, אבל זה מכה מאוד קשה. תמיד תתפעב להשם, יותר מכל דבר, לזכות להיות תמיד מוכין לגדלות. אין מתנה גדולה יותר ממוכין לגדלות. ראש גדול מכיל הכל, לא מצטמצם מכלום. ואין עונש קשה בחיים יותר ממוכין לקטנות. כל דבר פוגע, כל דבר לך תתפייס איתו עכשיו, לך תסביר, לך תפייס. קשה מאוד. קשה מאוד, קשה מאוד. משה רבנו ראה שיש את אותם שיקנטרו. ראיתה, זה דווקא אח שלו. במקום לעשות איזה גורל, איזה משהו. קרא משה לזקני ישראל להודיעם, אני לא קורא לו כי בא לי, לא כי הוא אח שלי, לא כי הוא צדיק, כי על פי הדיבור אני קורא לו. ותראו יותר מזה. אנחנו מדברים על דור המדבר. דור המדבר נקרא דור הדעה. בספרי קבלה מבואר, דבר מבהיל את הנפש. יש 600,000 שורשים של נשמות. בכל שורש מה-600,000 שורשים, יש 600,000 נשמות. 600,000 שורשים, שבכל אחד מה-600,000 שורשים יש 600,000 נשמות. כלומר 600,000 כפול 600,000. בכל דור יורדות 600,000 נשמות. מאה, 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 מאה. נחלקות לכמה חלקים שנחלקות. בדור המדבר, כל אחד מאותם 600,000,
600,000 רגלי העם אשר אנוכי בקרבו, הם לא היו 600,000 נשמות, כל אחד מהם הכיל 600, כל אחד מהם הכיל שורש. כלומר, כל אחד מהם הכיל 600,000 נשמות. ומשה רבנו היה שקול כנגד כולם, כנגד כל ה-600,000 שורשים. וגם עם כאלה גדולים, עם כאלה ענקים, עם כאלה עצומים, עם כאלה מאורות גדולים, ראית, היה חשש. יקום הוא יגיד, ראית, זה אח שלו, ראית, זה קרוב אליו, ראית, ראית, ראית. זה מבהיל את הנפש. לכן אמר להם משה, ידעו לכם שעל פי הדיבור, ולא סתם, ולא יאמרו מאליו נכנס, ככה במדרש רבי תנחומא. מיד אומר, קו ויאמר אל אהרון, אחרי שהוא גילה דעתו בפני הזקנים וראשי העם, שלמה הוא קורא לאהרון על פי הדיבור, עכשיו הוא מצווה לו. עכשיו אמר לו, תשמע, אנחנו צריכים לחזור לתקן את העולם. אז מה שקשור לעץ הדעת, אני באתי ותיקנתי בשבעה הימים האלו. אבל מה שקשור לחטא העגל, אתה צריך לתקן. כי מי עשה את העגל? אתה. לפני חטא העגל, איך כתוב שם בגמרא הקדושה מסכת שבת, בשבת, שירדו כפליים יוצאי מצרים, מלאכי השרת, וקשרו לכל יהודי שתי כתרים. ישראל שעמדו על הר סיני, פסקה זו המתן. כל הטל כללות נעצרו. כל הנזקים שקרו בסיבת, בגין חטא עץ הדעת, אדם, חווה והנחש וכו', הכל תוקן. נעקר מהעולם הרע, נעקר המוות, נעקר החולי. 10 כללות של האדם נעקרו, כבר אין בזעת הפכה וכו'. אוכלים מן, אין שום דאגות. 10 כללות של חווה נעקרו מהעולם. 40 שנה אישה לא רואה וסת. ואין שום צער בשום תחום. 40 שנה אוכלים ולא צריכים שירותים חוץ מהכבוד. אפשר יולידי שהמחיס ואינו מוציא? כן, אפשר יולידי שהמחיס ואינו מוציא. מקובלים מסבירים שיש שתי דרכים בהנהגת העולם. יש דרך שנקראת עץ החיים ויש דרך שנקראת עץ הדעת. עץ הדעת, טוב ורע. טוב ורע מעורבים. זו הנהגה שקורית בעולם עם כל העולם. ברוב ככל, כמעט כל העולם. אפשר לומר כל העולם. לפעמים יש מצב שיחידי סגולה שזוכים לבחינה של הנהגה של עץ החיים. עץ החיים המשמעות זה טוב, גמור, בלי רע. אין רע, רק טוב. טיבו של העולם, כשאדם אוכל, אז יש גם חיזוק מהאכילה, ויש גם חלק שנקרא פסולת. במדבר 40 שנה אין פסולת. תעכל בעברים. שותים כוס אחד עם בירה של מרים, זוכרים כל תלמודם. כל הכוחות, כל השמחה שבעולם היה להם. אז אומר משה לאהרון הכהן, הגיע העולם לשיא השלמות. וחסו רק 6 שעות שהייתי צריך לרדת, ב6 שעות על הערב רב ישבו עליך, ועשית עגל. אז נכון שאין לך כוונה טובה וטהורה וכו' והרבה כף זכות, בשביל זה ניצל לארון מאותה גזירה. אבל עכשיו צריך לחפר על מעשה העגל. כי העגל מה עשה? החזיר את כל המערכת החורנית. ישראל שעמדו על הסניה פסקה זוהמתן, אבל חטא העגל החזיר את הזוהמה שלהם. חטא העגל החזיר את הזוהמה של 10 כללות של האדם, של חווה, של נחש, של העולם. הוא החזיר את הצער לעולם, החזיר את החולאים, החזיר את המיטה לעולם, החזיר את הצער. אמר, קח לך עגל בן בקר לחטאת. למה? עגל הודיע שמחפר לו הקדוש ברוך הוא ידי העגל זה, למעשה העגל שעשה.
אם לא כן, אומר רש"י, הרי כל חטאת של כהן הוא פר, לא עגל. ואז אומר להם, כי היום ושוב היי לשלמים וכו', אבל נסבר לפני אדוני מרבה לא בשמן, כי היום אדוני נראה לכם. היום, אחרי שתיקנו את כל הסיבות המונות השראת השכינה, אם זה החטא של עץ הדעת, אם זה כל הדורות שהם מכיסינו באין, גמרנו את התיקון שלהם בזה שהם השארנו את השכינה חזרה לתחתונים, ועוד פעם מתעורר בעיה של העגל וגם העגל נתקן, מיד כי היום אדוני נראה לכם להשרות שכינתו במעשה ידיכם. לכך קורבנות עלול בין חובה ליום זה. היה אבא הערוף שלנו מותר את ראשון רבי יורם מיכאל אברג'ל זכר צדיק וקדוש לברכה. אומר, כי היום אדוני נראה לכם, נראה אותיות אהרון, עליכם אותיות מיכאל. כנגד שאהרון הכהן עומד ומקריב כאן, תראו תוספות שם במנחות קופיות, מיכאל הכהן הגדול, סבא פוטרופוס של ישראל, עומד ומקריב במקדש של מעלה. מקדש אדוני, כוננו ידיך, מקדש, מקדש. מקדש של מעלה מכוון כנגד מקדש של מטה. אז מקדש של מטה אמנם חרב, אבל מקדש של מעלה לא חרב. אז זה כתוב שם בפתח אליהו. אמרה כנסת ישראל לפני השם יתברך, אולי במחילה מכבודו, נכנסת מירושלים של מעלה, במקדש של מעלה, והקורבנות מתנהלות כרגיל, והכל מתנהל, ואם כן, חס ושלום אולי לא אכפת לו, חס ושלום מה שקורה למטה, ואז לא יבוא יותר בירושלים של מטה. כביכול, ניתק, חס ושלום את התחתונים, המערכת. נשבע השם, שלא יבוא בירושלים של מעלה, עד שלא יבוא תחילה בירושלים של מטה. אמרה כנסת ישראל, לפני השם ככה, אז אומר לה, אנת חשבת, דמיום עד התחרה ומקדשה, דעלנה בביתה דילי, שכרה קוראים לזה בניחותה, לבית מיה, דעלנה בביתה דילי, ועלנה ביישובה, מה, נכנסתי בבית שלי בירושלים של מעלה, או ביישובה בירושלים של מעלה, במקדש של מעלה, או בירושלים של מעלה, מה פתאום? לא, אחי. דעה? את חשבתי אם אמרת חרב מגדש עד אלנה בבית הדילי? באלנה בישובה? לא, אחי. לא ככה. דלא אלנה כל זימנה דאנת? בגלותה. הרי לך סימנה שראשי נמלט על י' כ' זה הצילות בריאה יצירה. האחרונה זה העשייה. שיתחברו הכל חזרה, יבוא למטה, אחר כך יבוא למעלה. אז נראה אותיות אהרון, שעומד ומשמש למטה. עליכם אותיות מיכאל, שעומד ומשמש למעלה. ולעולם מקבילים. מקבילות עלולות, אישה על אחותה. וזה לא התפספס לעולם. אז אם אני מסכם, איפה ההתחלה של העבודה? ההתחלה בתורת כהנים. לאחד את הלבבות על ידי כמה פעולות. קודם כל, לב ישראל אחד, כלומר לאל אחד יחיד ומיוחד, להבין שבשמיים. וזה יהיה על ידי שמעבירים את יצר הרע מליבנו, וממליכים את השם יתברך בכל מעודנו. וכמו שזה נעשה בכללות, זה גם נעשה בפרטות. במקדש הפרטי שלנו,
בעבודה הפרטית שלנו. לכן מה ההוראות שלומדים מהשיעור של היום? כמה דברים. קודם כל מצד גדולת קדושת מעלת היום הגדול הזה של ראש חודש בניסן, א' בניסן. מלבד גדולתו של היום הגדול הזה של א' בניסן, גם עניין של השראת השכינה. והשראת השכינה במה היא תלויה? בשלמות של עבודת האדם מלמטה. כמה שליבו של אדם יהיה יותר נקי וטהור ושלם עם השם, גם ככה השכינה מקבילה, שורה עליו במקביל. ובנוסף, שביום הזה נתקן גם עניין של עץ הדעת, וגם עניין של העגל. לכן היה אהרון בוש. היה בוש אהרון, הערה לגשת. ראה ששכינה לא רוצה לשרות. השכינה לא רוצה לשרות. מה שם הקדוש ברוך הוא לא חיפר לי על המעשה של העגל. מיד אמר לו משה, למה אתה בוש? לכך נבחרת. שלהיות בך מידת ענווה ובושה, לכך נבחרת יותר משאר חבריך להיות כהן. למה אתה נבחרת? בשביל מידת ההכנעה שחדורה בך, גם באחרים, אבל בך יותר. כתוב בארי שפעם מערכו שאל רבנו ארי, בשביל מה זכה לכזו השגה? אז אמר לו כמה דברים. אחד מהם שהיה מצטער מאוד להבין כל דבר, מתאמץ מאוד. אמר, גם אנחנו מצטערנו על הסוגיות. גם אנחנו מצטערנו על התורה. יש מאמרים גם. אמר, גם אנחנו מצטערנו יומיים ושלוש. נכון, אבל לא כמו תוצר שהיה לי. אתה מצטערת יומיים, אני מצטערתי על מאמר לפעמים שבוע ושבועיים. זה היה שבירת שיאים. אתה רואה שהמדד למעלה שונה מאוד מהמדד למטה. זה גם רשי הקדוש כאן אומר. אומר רשי, קרב אל המזבח, היה אהרון בוש וירא לגשת. אמר לו מוישה, למה אתה בוש? כך נבחרת. כך אומר הספרה. עכשיו שאנחנו עומדים בשבת מברכים של חודש ניסן, אנחנו מבינים שזה מקבל מבט חדש. למה? כי חודש ניסן זה היום הראשון בעולם שהצליחו לחבר את כל החוטים חזרה, את כל הצינורות וכל החלקים הפגומים לתקן ולהשלים אותם. אם זה מצד חטא צדת או חטא העגל שעד היום סובלים מהם, כל המשתמע מכך. היה רגיל אבא עטרת ראשנו רבי יורם מיכאל לומר שכשמברכים את החודש בשבת, כבר מאז מתפשט האור של ראש החודש לעולם. ראש חודש ניסן הפעם יחול בשבת. עולם שכולו שבת. עולם שמנושל מהקליפות המזיקים. כי השבת מאירה אור יקרות בכל העולם. כמו שמבואר בכמה מקומות, גם בזוהר, גם בארי. במאמר תחום שבת. עוד כמה מאמרים בשאר הכוונות ועוד. שבערב שבת הקדוש ברוך הוא לוקח כל אותם קליפות ומזיקים ומשליך אותם למצולות ים, נקבת אומר הרבה, מקומות מאוד עמוקים. שעולה להם שליטה ואחיזה בשבת בעולם. בשנה הקדוש מחזיקה אותנו שבא ראש חודש ניסן בשבת. להורות לנו שזה זמן מסוגל יותר. לכן אשר האדם שכבר בשבת מברכין הזה זוכה, קבע עבור מלכות שמיים. ואפשר שהשבעה ימים בינתיים, בין השבת הזאת לשבת הבאה, זה בחינה של שבעת ימי המילואים. בעבודה הפרטית שלנו של כל אחד. בעבודה שמתקנת כל מיני בחינות, אם זה ביום ראשון, ביום שני, ביום שלישי.
לזקן כל מיני בחינות מיום שנולדנו, בכל מיני מרין בישין שעברו על אדם, כל מיני הרפתקאות. כמו שכתב כאן התרגום מנתן בתורת כהנים, שאמר להם משה לישראל, אותו יצר רע, תעבירו מלבכם, ותהיו כולכם בעירה אחת, בעצה אחת לשרת לפני המקום. שהמטרה היא רק אחת, לשרת, לעמוד לשרת לפני השם, לשמח את השם, ולהאמין ולחוש ולדעת, ולהרגיש ולשדר, כשם שהוא יחיד בעולם, ככה בעולתכם מיוחדת רק לפניו. שנאמר, מלתם את עולת לבבכם, לעורר חזרת כל ההרגש הרוחני. מפני מה? כי היום, כי אדוני אלוהיכם, הוא לא אבותיכם, הוא האלוהים, ואדוני אדונים. עשיתם כן, מיד ויראה לכם כבוד השם. ימים האלו ימים גדולים, ימים קדושים שמסוגלים לגאולה. בפרט אחרי הגאולה של פורים, שנגלו אבותינו, ועמד הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, והושיע את אבותינו מידי אותו צר צורר של המן הרשע, והפך את הימים האלו לימים של שמחה בססון, ובניסן שגאל את אבותינו בראשונה, ונזכה גם אנחנו בקרוב לאותה גאולה. רק אמרו במדרש, שכמה שהיו ניסים של מצרים גדולים, הם יהיו כאין וכאפס ליד הניסים שנזכה ונראה בעיני בשר, בעזרת השם בימים הקרובים. עד כדי שהיום הניסים של יציאת מצרים הם בפסגה. אבל ליד הניסים שנראה עכשיו בעזרת השם נדבר בגאולה הזאת שתבוא עכשיו, כל יהיה כאין וכאפס. לכן אשרי אדם שמוסיף קדושה, ומוסיף חיזוק בימים האלו, ומזדרז בקיום המצוות, ולקיים אותם בקדושה ובתארה לאמיתה של תורה, ביראת שמיים תאורה, באהבת השם, בלב שלם ושמח, בדבקות גדולה בהשם יתברך. ימים קדושים, ימים שגם מתארגנים לחג הקדוש של פסח, ימים שברוב הבתים, בכל הבתים, לא ברוב, בכל הבתים, יש מאמץ יתר בארגון, בסדר, בקניות, בהתחדשות. כמה חשוב שהכל יהיה מתוך נעימות ובתיקון ודרכי נועם. לא מתוך לחץ, לא מתוך מחלוקת, לא מתוך כעס, לא מתוך קטטות, אלא מתוך אהבה ואחווה. להוליד בילדים היקרים חשקים טהורים לעבודת השם. להוות דוגמה אישית נפלאה ומופתית לכל שלב בהכנה לחג. שאף אחד לא יגיע לחג עם טעם מר בלב, עם טעם מר בלשון. שכל אחד יגיע עם טעם טוב, עם טעם שמח. כבר אמרו בגמרא, יצר קטן ואישה, פגיעת הנרה, הם שפגעו באחרים פטורים, אחרים שפגעו בהם חייבים. אם אדם ייקח כל מילה שתאמר לו ללב, מסוכן מאוד. לא צריך להשיב על כל דבר. יש דברים שמותר לא לשמוע. גם שמעת, עשה עצמך כאילו לא שמעת. להחליק, להמשיך, לעבור הלאה. אחר כך היא תחזור למקום הטבעי שלה, קצת ההורמונים יתאזנוס לה, מיד תבין את העניין. היא לבד תבקש את סליחתך, תסתדר איתך. תעשה הכל לרצה אותך. אבל זו לא עבודה שלנו. הגדולה של יהודי, שהוא לא תופס ראש. שלא מתעקש על שום עניין. נער, נער הוא פשיט, כמה שאפשר להיות זורם. כמה שאפשר להיות זורם, פחות לענות, יותר לשדר אהבה ואחווה, בשמחה, כמעט דלית, כאילו אינו. כמה שאפשר לשדר, דוגמה אישית נפלאה גם לילדים העיקרים, גם לה בעצמה, היא גם צריכה דוגמה. היא צריכה דוגמה אישית יותר מכולם. אל תחשבו שהיא פחות צריכה, היא צריכה יותר מכולם. ופה השורה של הברכה. גם תרגיל להחמיר בכמה דברים, תחמיר. לא כל חומרה נכון להכביד גם עליהם. תשקול מה נוגע אליך, מה נוגע אליהם. בעיקר שכל יום תוך נעימות, מתיקות ודרכי נועם. תדע גבולות של הלכה, מה דורייתא, מה דרבנן, מה דברי סופרים, מה מהקלה שבקלות שבדברי סופרים, מה אפילו לא מהקלה שבקלות שבדברי סופרים. לדעת כל דבר, לשמוע על המקום שלו,
על הקדושה שלו, על הברכה שלו, וזו זכות גדולה. אשרי אדם שמקבל הדברים האלו כהווייתן, ומתרגם אותם לחיי היומיום, שזה גורם להשראת השכינה בלב ובנפש לכולנו. להיות כולנו מקור ומשכן להשראת שכינה. להיות לא ידבר דירה בתחתונים. כלשון הבח, עם ההילולה של הבח, זכות להגן עלינו. ובקרבה ממש תחנה השכינה הקדושה. להיות משכן להשראת שכינה. שאין חציצה ומחיצה. כי אמרנו קודם שהאבון מהווה חציצה. אין אבון, אין חציצה, אין מחיצה. שכינה שורה זה עצמו מקור לכל השפע שבעולם. נזכה לגאולה שלמה ברחמים רבים. וישיב הקדוש ברוך הוא לכל עם ישראל כגמולם הטוב. אלף ידות של ברכה, של שמחה, של שפע, של ישועה בכל התחומים, עם גאולת עם ישראל כללית והפרטית, אמן כן יהי רצון.